בוא, זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה מה זה. תגיד, שתינו יותר מדי? לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! מה זה? אמא. מה זה, ראית? יואו בנברות. ראית את זה? תראה, יש עמוד. הנה, תראי, תראי, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. אה, יש קבוצה שלמה שם, תראה. יואו. זה לא אמיתי. מה זה? ראית את זה? וואו.